היי, תודה שהגעתם לאירוע שלי, לבת מצווה. אתם יכולים להפסיק שנייה לאכול, כי גם אתם שם מאחורה. תודה. אז כולם חושבים איך לפתוח את האירוע שלהם, אז גם אני חשבתי על זה. אז רציתי לשתף אתכם בכל הדברים שעברתי בהם, רק כדי לפתוח את האירוע. אז ככה זה התחיל. אז הכל התחיל בכך שחשבתי לעצמי, איזה בת מצווה אני ארצה, ראיתי כבר כל כך הרבה דברים. אז החלטתי להתייעץ עם המשפחה שלי ולדעת מה הם חושבים. אז קודם כל באתי אל אחי הגדול אפי, להתייעץ איתו. לירון, צאי מהחדר, לא שאני מתלבש. צאי מהחדר, צאי מהחדר. צאי. ביי, שלום. והוא רק הוציא אותי מדעתי. ואז ראיתי שרנאל נכנס הביתה. אולי הוא יעזור לי. אמא, הכנת משהו לאכול? מה קורה לירון? לא עכשיו, אין לי זמן. והוא רק העלה לי את העצבים. באותו רגע ראיתי בזווית העין שמאור הגיע. הוא בטוח יעזור לי, אז ביקשתי ממנו. אני יכול להשאיר לך שיר, שניים, אולי שלושה. התחלתי להתייאש. נכנסתי לחדר של לינוי. מה קרה? אז סיפרתי לה על ההתלבטות שלי. הכי חשוב שתעשי מה שאת באמת רוצה. אם את רוצה לשיר אז תשירי, אם את רוצה לרקוד אז תרקדי. אבל אל תשכחי שגם אני יכולה לשיר איזה שיר. התייאשתי עוד יותר, ואז נכנסתי לחדר שלי וראיתי את חן. מה את מסתכלת עליי ככה? אז גם לה סיפרתי. תשמעי, אל תעשי מזה כזה ביג דיל, אני עברתי את זה, כולם עברו את זה, אז אם לא אכפת לך... לא, זה לא ייתכן. במקום שהם יעזרו לי, אני מתחילה פשוט להשתגע. רצתי למטבח לשאול את אבא, אבל גם הוא היה עסוק. מה רצית? שנייה אחת, יש לי טלפון, עזבי אותי עכשיו, אחר כך נקבל. הלו, מה נשמע? מה העניינים? וואלה, חיכיתי לטלפון שלך. באותה נשימה ניגשתי לאמא וגם היא שאלה. מה יש לך? למה את עצובה? עניתי לה שכבר אין לי כוח, אז היא אמרה. אבל יש עוד המון זמן, את לא צריכה להיות כזה בלחץ. יש עוד הרבה זמן להתכונן, ואנחנו נעזור לך, אל תדאגי. עכשיו תלכי עוד 5 דקות באופן ירוחם. החלטתי לצאת לשאוף אוויר. חבר'ה, קומו לאכול, האוכל מוכן. איפה לירון? לא יודעים. יש משחק, אמא. בעזרת הדמיון והמחשבה, אולי באמת עדיף לשמור על פשטות, כי זה הדבר הכי מיוחד לי בכל אופן.